שלום וחג שמח, מה שלומכם? אני מיטל. היום אני אראה לכם איך אפשר לעשות כמה תרגילי כוח אם יש לכם בסך הכל קצת ספייס ומזרן ולא צריך הרבה להתאמץ, אפשר להביא מגבת ומים. בואו נתחיל. אז אנחנו נעשה תרגיל קור, כוח, לשרירי ליבה ובטן. לעמוד בפיסוק רחב, יותר רחב מרוחב המזרן, עם הפנים כלפי המזרן, ואנחנו נתחיל ללכת על הידיים, לעצור סטטי ופלאם. מוכנים? Let's go. לכופף בינתיים, ללכת עם הידיים, לעצור סטטי, וללכת אחורה עם הידיים, ולהזדקף. שוב, 4, 3, 2, 1, לעצור. ו-4, 3, 2, 1, לעלות. Go down, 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 להחזיק. ואחורה. ואם אתם רוצים, קצת יותר אינטנסיבי, פעם הבאה אפשר להוסיף. טרייס ופוש-אפ. תקופת מרפקים, יד אחורית. Go. 1, 2, 4, down, up. 4, 3, 2, 1. ולעצור. עכשיו נתחיל לעלות הדופק. נכון? ובואו נעשה את זה עוד פעמיים. ולהשאיר את הגוף שטוח ומקביל לרצפה. בפלנק ובפושאפ. אוקיי, אנחנו נשארים פה לעצור, נסגור טיפה את הרגליים, לפתוח את הידיים ולהרים רגל אחת למעלה. רק את העקב. אוקיי, מפה אנחנו עושים מה שנקרא סקורפיון טרייסף פושאפ. כמובן שאם צריך אופציה, להניח את הברך ולהמשיך. שימו לב שכל משקל הגוף קדימה על הידיים. נעשה עוד 4, עוד 3, 2, אחרון, לעצור. אוקיי, להניח את הברך, להניח את המרפקים. תרגיל מספר 3, אנחנו בהובר סטטי על הברכיים או על המרפקים, ועל המרפקים. מי שרוצה יותר, לנתק ברכיים. מפה ברך, בא אל המרפק, החוצה, אאוט ואחורה. אאוט ואחורה. כן, לא לשכוח להוציא אוויר. 4, 3, 2, להחליף רגליים. אז מי שצריך אופציה, מניח את הברך, ממשיך רק על הברך. נעשה עוד 4, עוד 3, עוד 2, עוד 1, לעצור. לעלות בחזרה לידיים. לפתוח טיפה את הפיסוק. לפתוח את הידיים, ננתק את העקב השני. סקורפיון, פוש-אפ. יופי, בואו נעשה עוד 8, עוד 7. אם צריך, להניח את הברך, ולהמשיך. עוד 4, 3, 2, 1, לשחרר. נשבן אחורה, למתוח קצת את הגב. לסובב טיפה שורש כף יד, וזה כל הרצף, 3 תרגילי קור, כוח, אפשר לחזור עליהם כמה פעמים שרוצים. רדי? שיהיה בהצלחה, חג שמח. בסוכה ישבתם היום?